שפת הגוף מאוד משמעותית. מה אתה משדר בשפת הגוף שלך? יש כאלה שנשארים מאחור מההתחלה למרות שיכולים יותר. אגב, לגבי מי שמוביל, תזכרו שמה שקובע זה לא אם אתה מוביל וראשון, אלא אם אתה משקיע. מדריכים מסתכלים על ההשקעה לא פחות מאשר על המיקום. רוצים לראות אנשים משקיענים. ואז מסיימים את הסדרי ההגעה ונעמדים. עכשיו איך אתה עומד? האם אתה מוכן למשימה הבאה? עומד מוכן, כמו שאתם רואים במרכז, לבחור עם החוצה הלבנה, שפקשש קצת, או האם אתה כבר עייף מנטלית ופיזית. שפת הגוף מאוד משמעותית. מה אתה משדר? זה מה שהמדריך קולט, זה מה שהחניכים לידך קולטים. החוכמה בסדרי ההגעה ובכל התרגילים האלה זה לא להיות פעם ראשונה ראשון, אלא כל הזמן לשמור על יציבות ולהישאר מקדימה כמה שיותר בשאיפה ראשון, שני, ולהילחם על זה.